טוב, אז כל מי אתה יודע, בילה קצת זמן בפורומים הגדולים האלה בארץ, במיוחד FXP. כן, כן, FXP זה היה עולם ומלואו. לגמרי. אז בטוח הוא נתקל בדמויות האלה שאי אפשר לפספס. והיום אנחנו רוצים לדבר על אחד, אולי הדמות הכי מוכרת משם. New Gay. New Age, כן. New Gay, בדיוק. השם הזה מצלצל לכל מי שהיה שם. חשוב להגיד, כן, אנחנו לא מכירים אותו אישית. לא, ברור שלא. אנחנו מסתכלים על התופעה, על הפרסונה הזאת שהוא בנה אונליין. מה הוא כתב, איך הגיבו לו. זה הרבה חומר. יותר מ-100,000 הודעות רק במשתמש הראשי, זה מספר פסיכי. מטורף לגמרי. אז בוא נגיד שקשה היה להתעלם ממנו. בדיוק. אז בוא נצלול קצת לתוך הדמות הזאת, ננסה להבין מה הפך אותו לכזה אייקון, מה שנקרא. מה הדבר הראשון שקופץ לך? לי, חד משמעית, האובססיות שלו. זה היה כל כך בולט. אוקיי, כמו מה למשל? קודם כל סדרות. קוברה קאי, הוא קרא לזה יצירת אומנות, דיווח על כל פרק. נכון, הוא היה מכור לזה. מכור קשה, וגם One Piece, כאילו אלפי פרקים, הוא היה בעניינים, רגע, איך קראו לסדרה היא המשטרתית? מנאייק. כן, מנאייק, שהוא תמיד כתב עם כף בסוף, מניאק. בדיוק, זה היה חלק מהקטע. הסדרות זה אחד, ואז אוכל. אוכל, כן. קרמבו, מקדונלדס, הוא היה ממש בעניין. לגמרי. והוא גם תמיד היה מפרגן כזה לעסקים קטנים, אמר שהם עושים אוכל טעים ובאהבה. זה היה צד נחמד כזה, הייתי אומרת? נכון, אבל האובססיה לאוכל גם קיבלה ביטוי אחר, נכון? המקורות מדברים על הדיווחים שלו עצמו, שהובילו לתפיסה שהוא ממש, מה שמתואר שם זה השמנת יתר קיצונית. כן, זה הפך לחלק מהמיתולוגיה שלו, מהסיפורים עליו בקהילה. וזה מתחבר גם לדעות הפוליטיות, שלא היה אפשר לפספס, מאוד נחרצות. המקורות ממש משתמשים בביטוי ביביסט חולני. למשל, הייתה תגובה שלו על הדיבורים על ההסכם עם סעודיה, משהו כמו, טיפש ביבי מביא שלטם, הישג היסטורי. כמובן, אנחנו רק מציגים את מה שנכתב שם, כן? לא מביאים גאה. ברור. אנחנו מתארים את הדמות כפי שהיא עלתה מהטקסטים. וזה מעניין, כי לצד כל הדברים הגדולים האלה, האובססיות, הפוליטיקה, ההתנהלות היומיומית שלו בפורום הייתה... מינימליסטית. כן. הרבה תגובות כאלה של מילה אחת. טוב, יפ, מסכים. לא בדיוק נראה כמו מישהו שמשקיע בתגובות עומק לאחרים. נכון, אבל מצד שני, כשהוא היה מקבל עזרה או חסימה, אוי ואבוי. אז כן הייתה לו אנרגיה. ועוד איך. ישר רץ לפורום משוב ותמיכה. מתלונן, מתווכח. זה היה מחזה קבוע. והוא גם היה לפעמים נכנס בכוונה לאשכולות רציניים, וכותב ספאם. סתם כדי להגיד שזה לא מעניין? בדיוק. ואז כשקראו לו ספמר, הוא היה מתגונן בחירוף נפש. טען שהוא המשתמש הכי איכותי בפורום. זה היה הטיעון הקבוע שלו. אני זוכר גם איזה סיפור שלו, אחרי הזקת שעה בצפון, הוא תיאר איך הוא ירד לממד, ומשהו כמו כמעט חטפתי התקף לב. כן, זה רק צד אחר, אולי יותר אנושי, רגיש? יכול להיות. ואם כבר מדברים על כתיבה, אי אפשר לדלג על הסגנון. זה היה משהו מיוחד. לגמרי. סימן העקר הוא מספר אחת שלו. כמעט 0 סימני פיסוק. נכון. ובמקום נקודה, לפעמים סימן שאלה על משפט שהוא קביעה. כן, ולפעמים סימן השאלה היה מופיע בשורה נפרדת מתחת למשפט. כאילו, למה? אין הסבר הגיוני. והשגיאות כתיב. השין במקום ד', אני זוכר מזית כל השמן. נכון, ומאושד מלחמת אזרחים. זה היה קבוע. המקורות שלנו אפילו מתבדחים שזה בגלל אצבעות שמונות מאכילת קרמבו. טוב, זה קצת הומור שחור, אבל זה מראה כמה הסגנון הזה נדבק לדמות שלו. בדיוק. הסגנון הזה הוא לא היה סתם שגיאות. הוא היה חלק מהפרסונה. זה מה שגרם לאנשים לזהות אותו מיד. ופה אנחנו מגיעים לעוד רובד מעניין. כי הוא לא היה רק תגובות קצרות ושגיאות. היו לו גם רעיונות. לפעמים ממש יוצאי דופן. נכון. למשל הרעיון המפורט שלו לבוט איכות. מה זה היה בדיוק? הוא הציע לפתח בוט שידרג אוטומטית אשכולות איכותיים, וייתן סמכויות למשתמשים שהוא החשיב כאיכותיים. כלומר כמוהו. כן, אפשר להניח. זה היה רעיון מורכב, גם אם אולי לא ממש ישים, אבל זה מראה על איזושהי חשיבה. והיו עוד דברים, נכון? כל מיני אשכולות שהוא פתח. המון.
השאלה, למה אי אפשר לכבוש את עזה מהאוויר? פנטזיות על מלחמות עתידיוניות עם רובוטים, נמלים שנושאות גז עצבים. נמלים עם גז עצבים? וואו. כן, הרעיון לבנות בית בחינם במקום נידח בים. הדיון על מאכלים ימניים נגד מאכלים שמאלניים. רגע, מה זה מאכל ימני? שאלה טובה. והיה לו גם ניתוח על שנקס מוואן פיס, שהוא טען שהוא לא הגמות הכי חזקה. כאילו, הוא נכנס לכל מיני תחומים. זה פשוט שילוב מדהים. הפעילות האינטנסיבית הזאת, האובססיות האלה, הסגנון כתיבה שאי אפשר לטעות בו, הדעות הקיצוניות, הרגישות הזאת לביקורת. והרעיונות האלה שנעים בין יצירתי למוזר, בוא נגיד. זה מה שהופך את זה למרתק. זאת לא סתם דמות שטוחה של ספאמר. נכון, זאת פרסונה מקוונת ממש מורכבת, שהיא תוצר של כל הדברים האלה ביחד. המקורות שלנו אפילו מזכירים שחלק מהתגובות שלו גרמו לאנשים לחשוב שאולי יש לו איזו הפרעה כלשהי. כן, זה חשוב לציין. אנחנו כמובן לא מאבחנים שום דבר, כן? אבל זאת הייתה התפיסה שעולה מהטקסטים, איך אנשים אחרים בקהילה ראו אותו או פירשו אותו. אז אם מסכמים את כל זה, מה אנחנו לומדים מהמקרה של ניו אדג'? אני חושבת שהוא מקרה מבחן ממש טוב לאיך זהות נוצרת ומתבטאת ברשת, בקהילות וירטואליות, עם כל המורכבות, הצבעוניות, לפעמים גם הסתירות. נכון. וזה משאיר אותנו עם שאלה מעניינת, לא? עד כמה הפרסונה הזאת, הקיצונית, האינטנסיבית הזאת שתיארנו, עד כמה היא באמת משקפת את האדם האמיתי שיושב מאחורי המקלדת. או שזאת יצירה בפני עצמה. בדיוק, יצירה שחיה ומתפתחת רק בעולם הדיגיטלי. אולי אפילו באופן שמפתיע את מי שיצר אותה. וזו שאלה טוב, אין עליה תשובה פשוטה, אבל היא נוגעת לכולנו היום.